רגע לפני הכניסה לארץ, רגע לפני נאומו הגדול והאחרון של משה רבינו, אנחנו מסיימים פרשת מסעי עם ציווי מיוחד לבני ישראל. כל שבט ושבט צריך לקחת מתוך הנחלה שהוא מקבל, לרב תרבה נחלתו ולמעט תמעיט נחלתו, אבל כל שבט ושבט מחויב להפריש מתוך הנחלה ערים ללוויים. ספר החינוך מסביר במצווה תף קוף דלת, כדי שיהיה כל עסק השבט הזה, עסקו של שבט לוי בעבור האל ברוך הוא, ולא יצטרכו לעבוד את האדמה, ושאר השבטים נותנים להם מכל אשר להם, מבלי שיגעו הם בדבר כלל. שבט לוי אמור לקבל את הנחלה מעבר, אמור לקבל את הערים בתוך הנחלות. מעבר לכך, הוא אמור לקבל תרומות ומעשרות, והוא לא אמור להיות קשור לעבודת האדמה. הוא אמור להיות פנוי לדברים אחרים. אז יש את המשמרות בבית המקדש. אבל מעבר לכך, כותב הרב שמואל רבינוביץ' ששאיפתו של אלוקים היא כי יהיה סקטור בעם שיהיה מוקדש לא רק לעבודת האלוקים בבית המקדש, אך גם לרוחניות וללימוד משפטי התורה והצדק. זה תפקידו של שבט לוי, להיות מורי הוראה, להביא את התורה לעם. אבל זה לא מספיק שהשבט יקבל את המינוי הזה להיות מורה, אלא העם צריך להיות שותף ליכולת הזאת של שבט לוי לבוא וללמד ולהביא את דבר השם גם לאנשים. נדמה לי שבימינו התפקיד הזה עבר להיות נחלתם של מחנכים, של רבנים, של שליחים, שנמצאים בכל מקום שעם ישראל נמצא בו. ועם ישראל מפריש מקהילתו מקום, זמן, כסף, לטובת אותם אנשים שבאים כדי לדרוש בשם השם. הדבר חייב לבוא משני הכיוונים. חייב שיהיה שבט, שבט השליחים, שבט המחנכים, הרבנים, שיהיה מוכן לבוא ולתרום עבור עם ישראל. ועם ישראל חייב גם לתת משלו, כדי שהם יוכלו לבוא ביחד, ללמוד, להתקרב ולעשות. שיש שבת שלום והמשך הצלחה לשליחים באשר הם שם ולכל עם ישראל.